זה נתן. הוא רובו ראש. זה האקווריום שלו. היה 60 ליטר. הוא אוכל 10% ממה שאכל. הוא מחרבן, אבל צועה מוזרה כזאת לפעמים. שקופה. שחוט כזה ארוך ששקוף רירי, שבאמצע כאילו קשורים דברים שהוא אכל. הוא מפהק עכשיו. אתם רואים את הנימור הזה שנהיה לו ביומיים 3 האחרונים, הפסים האנכיים האלה. שוחה בסופר אדישות. הרפש ניקיתי אותו מהגומיות של התרמוסטט והיה ממש הרבה ג'ל כזה לבן. זה מה שנשאר פה על הגומייה הזאתי. זה גם מה ששוחה פה. איפה זה? הנה. חסר תיאבון כמו שאתם רואים. לא ממש חיוני. אז או שהוא מדוכא רצח, או שיש פה איזושהי בעיה באיכות של המים, או שהוא חולה. מדי פעם הוא תופס כאלה אביתות בגוף וכזה כאילו קופץ לו שריר, אבל זה לא חשמל באקווריום. בדקתי את זה. שמתי את היד. אמנם אני לא זוכר מה קרה ב3 דקות שאחרי, אבל אין חשמל באקווריום. סתם. נתן. בוא לפה. עכשיו הוא קצת על העוקם כזה. כאן יש איזה בור שהוא כל הזמן חופר אותו, וזה שהאבן נראית ככה זה כי כל פעם אני מסתיר אותה במים והוא מושך אותה עם החוט. פשוט לוקח את החוט, נושך אותו ושוחה איתו למעלה ומוציא את האבן החוצה
מהמצע. אז כבר התייאשתי מלקבור אותה. זהו. נתן, תעשה שלום. בוא הנה. בוא לפה.